שלום כולם, כאן בועז פיילר ואני כאן עם תחזית לימים רביעי עד שבת בערב וגם כדי לדבר על הירח המלא בשור שבא עלינו לטובה ב-14 לחודש ובכלל על התקופה הקרובה. אז היום אני מניח שכולם שמעו כבר את תוצאות הבחירות, כולם יודעים שאנחנו התעוררנו לעולם חדש לפחות מבחינת ארצות הברית ו... מבחינה אסטרולוגית, היו הרבה מאוד אסטרולוגים מסביב לעולם שחזו תוצאות כאלו או אחרות בנושא הבחירות בארצות הברית, כאשר הרבה מאוד אסטרולוגים שאני מכיר לפחות באופן אישי חזו נטייה לקלינטון או ניצחון לקלינטון. אני חושב שזה שיעור גדול מאוד לאסטרולוגים, שניתן להסיק ממנו לא רק לגבי תוצאות של מרוץ זה או אחר. בארץ או בחו"ל, אלא להבין שאין אף אחד בעולם הזה שיכול לנבא בדיוק מה יקרה בעתיד. ומי שמוכר לנו כזאתי הצהרה הוא או טיפש או שקרן. ולכן אנחנו צריכים להבין שהעתיד הוא נהר אינסופי של אפשרויות, שנקבעות בעיקר על ידי מעשי ידינו. גם על ידי תנאים חיצוניים. את אותם התנאים החיצוניים אנחנו יכולים לראות ואנחנו יכולים לנתח ואנחנו יכולים להגיש אותם ללקוחות שלנו ולתת להם את המידע הזה כדי שהם יעשו איתו את המיטב. אבל לעולם, לעולם אסטרולוג צריך לדעת שהוא לא יוכל לומר ללקוח שלו בדיוק מה יתרחש בעתיד. ואסטרולוג שעושה את זה בין אם זה בכתבה על הבחירות ובין אם זה בייעוץ אישי ללקוח, חורג מהאלקטורט שניתן לו, חורג מהסמכות שניתנה לו, חורג מהקווים המקצועיים וחורג מהקווים האתיים גם כן. האסטרולוגיה שאני חלק ממנה מדברת על תהליכים רגשיים ונפשיים ונותנת בכולנו את היכולת להתמודד. טוב יותר במובנים האלה עם מה שמתרחש, אבל לעולם לא תקבע בדיוק מה יקרה. ובואו נלך להיום. היום הירח נמצא בצמוד לנפטון, והחוויה הנפטונית היא חוויה שהולכת איתנו קדימה לאורך החודש הזה. ב-18 לחודש, אם אני לא טועה, נפטון יתחיל במהלך ישיר. נפטון נמצא על זנב הדרקון. התהליך שאנחנו נתונים בו היום ושהתחזק במהלך החודש הוא תהליך של סוג של הריון. אנחנו בעצם מתכנסים פנימה וחושבים הרבה על העבר, חושבים הרבה על מה שאירע לנו ומה שהביא אותנו לאיפה שאנחנו נמצאים היום. ובתוך המקום הזה, כמו של תינוק בתוך הרחם, מעורבים הרבה דברים בתוך ההתכנסות הזאת פנימה. מעורבים ציפיות לגבי עתיד טוב יותר ואידיאלי. כלומר, הציפיות שלנו יכולות להיות מוגזמות מהעתיד כרגע, אידיליות מדי, ילדיות מדי, נאיביות. מצד שני, אנחנו יכולים גם לחוות הרבה חרדות בזמן הזה לגבי מה יקרה, לגבי איך דברים יתרחשו. וכמו שהמורה שלי, מוריס פרנאנז אומר, ההבנה האמיתית של נפטון הידיעה הגבוהה של הכוכב הזה היא סוף החרדות וסוף התקוות והתחלת האמת. כלומר, יש פה תהליך של הכרה במצב כלשהו, במצב כמו שהוא. ובשביל להגיע להכרה הזאת אנחנו צריכים לעבור תהליך של עיכול רגשי, תהליך פנימי שלוקח של זמן. לוקח זמן. ובגלל זה בחרתי להשתמש במילה הריון, כי כמו הריון אי אפשר לזרז את זה. זה תהליך של עיכול שצריך לתת לו את השהות לעבור עד תומו, אחרת הילד שאנחנו נוליד לא אוכל לנשום לבד. אז היום אנחנו יכולים להרגיש, וכפי שאמרתי זה יכול להתחזק קצת במהלך החודש, קצת מבולבלים, קצת כאילו אנחנו חיים בעולם פנטסטי. כאילו הדמיון גבר על המציאות, זה הכל תמות נפטוניות שמאוד משויכות אה, להרגשה שיש היום התשיעי לחודש, והתחזקו, כפי שאמרתי, ב-17-18 לחודש, ובאותה מידה גם כן אנחנו יכולים לחוות תהליכים של אסקפיזם, אנחנו רוצים אה, לסגור את הדלתות אל העולם ולהנהל בדלת... עמות בעצם מגיע לירח המלא בשור שהתרחש ב-14 לחודש. קודם כל יש בילדאפ אנרגטי שאנחנו נחווה אותו לאורך סוף השבוע, סוף שבוע מאוד מאוד אנרגטי, שמביא אותנו עד ליום שני שבו מתרחש הירח המלא ביום שני, אם אני לא טועה, 14 לחודש בשור. והזמן הזה גם יכול להיות נעים במיוחד, אנחנו יכולים ליהנות במיוחד מהזמן הזה ומהבילדאפ האנרגטי הזה. ועל מה מדבר בעצם אותו ירח מלא בשור? הוא מדבר על זה שהגיע הזמן שאנחנו נבין שהאחריות בידינו. שאנחנו נבין שהמשאבים בידינו, שהיכולות בידינו, שהכישרונות בידינו, שאנחנו יכולים וצריכים ללמוד להסתדר לבד ולקחת את האחריות. יש פה תמה שאומרת, חבר'ה, אסור לכם להמשיך להיות פסיביים. ולהתלונן. וסליחה שאני אומר את זה, אה, להשתתף בקביעת העתיד שלנו פעם בארבע שנים, אם זה בישראל או במקום אחר בעולם, זה לא מספיק. זה לא מספיק, אנחנו לא יכולים לשבת ולהתלונן על השמאלנים או על הימנים, בעוד שהאחריות בעצם מונחת על כתפינו. יש פה התחלה של תזוזה מהרעיון של דמוקרטיה ייצוגית, להבנה שכולנו אחראים והתהליכים צריכים להיות הרבה יותר של דמוקרטיה ישירה שיש לנו את הכלים, יש לנו את היכולות הן מבחינה קוגניטיבית והן מבחינה טכנולוגית להשפיע בצורה יותר עמוקה על עתידנו. אלה התהליכים ההריוניים שאנחנו בעצם נצטרך להוליד החוצה. כמו כן, הירח המלא בשור מדבר על חיבור חזרה לאדמה, חיבור חזרה לגוף, חיבור חזרה לפיזי לחושים, ליהנות מאוכל, משתייה, ממוזיקה, מאסתטיקה. ליהנות ממגע, ליהנות מכל מה שניתן לנו במימד הפיזי. להבין שהמשאבים הם שלנו, להבין שהמשאבים הם מוגבלים. כל אלה הם תמות של הירח המלא בשור. <coughs> היום בלילה, יום רביעי, Um, יש דווקא את אותה עלייה של uh, אנרגיה. Um, במובנים של עבודה זה יכול להיות בעייתי, אנחנו צריכים להיזהר היום בלילה ומחר מקונפליקטים במקום העבודה ומהתנצחויות במקום העבודה. מרס, כוכב האנרגיה, העשייה והזכריות, נכנס היום לדלי. מה זה אומר? זה שם בכולנו... רוח מרדנית יותר. יש משהו שקורא לנו להתקדם, יש משהו שקורא לנו לשנות, יש משהו שקורא לנו למרוד ולצאת כנגד השיטה הישנה. מדובר פה על הרבה פחות סבלנות במעשים והפעולות שלנו, והרבה פעמים אנחנו לא יכולים לחכות שהשיטה תשתנה, שגרגלי הצדק יתחנו. אנחנו רוצים להתקדם, אנחנו רוצים להתקדם עכשיו. האנרגיה הזאת היא חיובית כי היא יכולה לתרום לשינוי חברתי. האנרגיה הזאת של מרס בדלי היא אנרגיה של עשייה למען הקבוצה, למען הכלל, למען הטוב הגבוה ולא רק למען הטובה האישית שלי. מצד שני, אנחנו יכולים גם לראות התגברות של מרידה לשם המרידה, של בדלנות, של uh, חוסר סבלנות. ושל מאבקים על, על רקע של אידיאולוגיה, על רקע של מה שנקרא מטרות קדושות למיניהם. ואנחנו יכולים להפוך להרבה פחות מתפשרים. אז עדיין אסור לזרוק את ה-common sense, את שיקול הדעת הסביר מהחלון, וגם לא את הסובלנות והסבלנות. ביום חמישי, העשירי לחודש, קירון יהיה במשולש לשמש. ובמרובה לוונוס בלילה ובמשושה למרס. זה אומר שהמשולש לחירון הוא זמן דווקא טוב ללקק את הפצעים שלנו, לרפא דברים, לאחות דברים ולהמשיך הלאה. יש פה סוג של איחוי שמתרחש, סוג של ריפוי שמתרחש, וזה נהדר. המרובה לוונוס והמשושה למרס בלילה עושה את זה זמן הרבה יותר... דליק מבחינת מערכות יחסים, ומצד שני, יש שם הרבה מאוד אנרגיה שאנחנו יכולים לנצל אותה ליציאה או לפעילות כלשהי עם אנשים נוספים ביום חמישי בלילה. ביום שישי, ה-11 לחודש, הירח כבר עובר לטלה, עוד פעם, עלייה אנרגטית, הרבה מאוד אנרגיה שנכנסת, ובמשושה במשושל עדיין בבוקר מבטיח יום שישי מאוד אנרגטי ופעלתני. ובמרובה לפלוטו, מולות ליופיטר בלילה, וזה כבר זמן נפיץ, זה זמן שהדרמה עולה, זה זמן שאנחנו לא מוכנים להתפשר, ואנחנו רוצים יותר ורוצים את זה עכשיו, ומאבדים את הפרספקטיבה. אז מאוד לשים לב מחיכוכים ביום שישי בלילה. ב-12 לחודש, הירח צמוד אורנוס, ו... זה זמן שהחשיבה שלנו הרבה יותר מהירה, שיש קשר בין המוח הגבוה לבין העיכול הרגשי, נופלים לנו הסימונים. זה זמן שאנחנו יכולים לנהל גם שיחות מאוד יוצאות דופן, מאוד מעניינות, מאוד אחרות עם אנשים, ובכלל להיות עסוקים בנושאים אחרים מהרגיל, ולקבל רעיונות ותובנות כתוצאה מזה שונות מהרגיל. אני מציע לכם לעשות כל פעילות שונה או אחרת ביום שבת הזה. ונוס תיכנס ב-12 לחודש. לגדי, זה הופך את כל נושא מערכות היחסים, ההשגה של הכסף והחומר בחיים שלנו והסיפוק, להרבה יותר רצינית, הרבה יותר מאופקת, הרבה יותר, אה, אה, הרבה פחות אימפולסיבית. יש משהו הרבה יותר בוגר וסבלני במקום הזה. אה, אנחנו גם יכולים להפוך להיות ביישנים יותר בתוך מערכות יחסים. וגם הרבה פעמים אנחנו נחווה איזשהם נושאים של שליטה בתוך קשרים, אנשים שמנסים להשליט את שלטונם עלינו, או לחלופין אנחנו, שהופכים להיות שלטניים יותר כלפי האנשים. מדובר פה על המקום של הניסיון, של למידה מהעבר, של האיש הבוגר והזקן. שמלמד את הנערה הצעירה והחושנית, את ונוס, שבתאי מלמד את ונוס, כיצד יש לנהוג בעולם הקר והאכזר שיש מסביבנו. ובעצם מלמד אותה לפעול נכון בתוך חוקים שהמציאות מציבה בפנינו. מדובר פה במשהו שאין לנו יכולת להשפיע עליו, המציאות היא כפי שהיא. המציאות היא כפי שהיא ואנחנו... נטיב להתמודד אם נדע את החוקים ונדע לסחוט בתוכם ולא לנסות לשבור את עמודי התווך האלה. נדע לנצל אותם בצורה הטובה יותר ולא להתכחש להם. ללמוד לחיות בשלום עם החיים עצמם ועם עצם העובדה שאנחנו מוגבלים בתוך העולם הפיזי הזה. מרקורי, שאחראי על הניווט שלנו קדימה, על המחשבות והתקשורת, יעבור דווקא לקשת האופטימי יותר, זה שמבקש מאיתנו לצאת, לצאת מאזור הנוחות, לנסות וללכת עד הסוף בחתירה שלנו אחר הישגים ואחר חוויות חדשות ולראות את החיים כהרפתקה. כל הדיבור שלנו יכול להפוך להיות הרבה יותר דעתני ומטיפני ומכך עלינו להיזהר. אנחנו צריכים לחשוב שאמת היא דבר יחסי. והיא לא נמצאת רק בידינו, וגם להקשיב, לא רק להטיף. כל הנושא של דיונים פוליטיים, פילוסופיים, חברתיים, שמדברים על עקרונות החיים והאמת שלנו כפי שאנחנו תופסים אותה, יכולים להפוך להיות הרבה יותר לוהטים בתקופה הקרובה. <coughs> ירחים שחורים, ב-12 לחודש, מהשעה רבע לשלוש אחר הצהריים ועד ה-13 לחודש, בשעה ארבע וחצי בבוקר. אז זהו, זה פחות או יותר הנושאים שרציתי לדבר איתכם עליהם. אני רוצה להודות לכם שאתם מקשיבים, להודות לכם שאתם איתי, וכמובן שאני כאן בכל שאלה ועניין. שיהיה לכם יום מוצלח, שבוע מוצלח. בועז פיילר, להתהות.